HBOMax. Lasciamo andare a buche. אתה צריך להתקשר לשופר. אין קצין באמן שלא שמע מה אתה חושב ומת לחנוק אותך. יאללה, חברים. מה חתימה טובה, שבת שלום לכולם. הולכת. חזור שנית. הולכת לפרוץ מלחמה, אתה לא יכול לעזוב את המוצב הזה. טנקים סורים בדרך אלינו. 270 אלף חיילים סורים על 1,600 טנקים עושים בדרכם כרגע לתוך מדינת ישראל עם 960 גנר טילרי ו-354 בית הסקר. עוף לי מהעיניים! אתה יודע כמה טנקים יש כאן לצהל? 177. 177 מול 1,600 שיש להם. בבקשה תכם לבוא לעזור לי, אני לא רוצה למות פה. החבר'ה שלי במלחמה, צריכים אותי. אתה חייב להבטיח לי משהו. תשים עין על הלוש. תחזיק אותו לידך, אל תיתן לו להיפגע. אני מבטיח להישאר באוח. אני נשארת פה. אתם חייבים לעצור את האויב לפני שהוא מגיע לגדר. חוט גבעתי עולה להם גם. בהצלחה, חבר'ה. אסורי בן זונה לא עובר את הדלת הזאת, תבינים אותי? כן! הוא הולך להרוג את כולנו. תגיד לי, מה אתה רוצה להיות עריף? כן, אני רוצה להיות עריף! מה עשית?